אוקיי, הצד היפה והאיכותי של התוכנית הזו באמת נמצא כאן במסך שלידי. שלום לישי. שלום ירון. פיקאפ, ניגש ישר לעבודה, המקום השלישי. כן, הרשימות נסגרו סופית, אחרי לא מעט הפתעות, אז עכשיו הגיע ירון להציג את המועמדים החדשים מהמפלגות. רק חשוב להגיד כי המצב די רדום ברוב עמודי הפייסבוק שלהם, סביר להניח שזה ישתנה בקרוב, אבל בינתיים יש כאלה שכבר עושים שימוש ברשתות החברתיות. נתחיל במקום השביעי ברשימת הבית היהודי, העיתונאי לשעבר ינון מגל, כנראה שהבית היהודי תמיד היה לו בראש או על הראש. כן. והנה הוא גם בתמונה עם הפרזנטורים הנוספים של המפלגה בגיבושון פרטי. אבל איפה שאר החברים למפלגה, אתה בטח שואל את עצמך? מעלימים אותם. באופן מפתיע אותם לא שמים בחזית, כפי שמראה הסרטון הבא. שלום. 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 אתם הזמנתם את השלט? בטח. כן. למה בית יהודי? אני רואה שאתה... אתה לא דתי. עשית זה חזק, בשביל לא יזוז אל ה... מפחיד, אה? יש איזה קונים? יאללה, בוא נקלט. תראי, תעשי פה חור. כן. נשארים במקום השלישי, ירון. הגיע למקום הזה, משוריינת הליכוד, מקום 23, דוקטור ענת ברקו. היא מומחית לענייני מחבלים מתאבדים. איך זה מתקשר לתמונה הזאת? בחירה מעניינת שלה. כן, צריך להגיד, אישה מאוד רצינית בימים כתיקונם, אז ככה התמונה עם הרבבים קצת מוזרה, לפחות במבט ראשון, אבל אולי נופתע מהאישה הרצינית מאוד הזאת. טוב, לי, מקום שני. כן, ירון, אתה מכיר את ההשוואה, ביטחוניסט שווה מעיל אור? כמובן. זה בלט במיוחד כשהחלה ההתדרדרות הביטחונית בצפון ועוד לפני כן. תראה את יואב גלנט, במסיבת העיתונאים שבה הוא חז על הצטרפותו למפלגת כולנו, כמובן עם מעיל אור, ואותו גלנט עם גדי וילצ'רסקי שמזוהה עם מלא ירוק, כל אחד והסטייל שלו, ולא רק גלנט, גם עמוס ידלין, המועמד החיצוני של המחנה הציוני בסיור בצפון, ידלין ירון הפנים את קוד הלבוש מזמן, מה שאי אפשר להגיד על הרצוג. ומה היא בכלל תופעת מעיל האור? אנחנו דיברנו עם ליאור רוטברט שהסביר לנו, הנה. ביטחוניסטים לובשים את מעיל האור כי זה הפך להיות חלק ממנהג, מהתרבות שלנו להראות, אני שולט בעניינים, אני חלק מאיזושהי ברנג'ה שיודעת מה קורה יותר מכם, באתי כדי להיות חלק מהאירוע עצמו. כך נוהגים לא רק קציני צבא לשעבר, כך נוהגים גם עיתונאים שהם כתבים לענייני ביטחון, כתבים מדיניים, כולם מגיעים ממעיל האור, זה המסר שלהם. העוצמה שלנו, השליטה שלנו במצב של מה שקורה. כן, ואומר נכון ליאור רוטברט, כי אנחנו בשיח של, אתה יודע, תדמיות וביטחוניסטים, אז גם הוויזואליה חשובה, מה שמוביל אותנו למקום הראשון והייחודי בשבוע הזה. נכון. משתמשי הפייסבוק ירון מעלים בימים האלה לפרופיל שלהם תמונות של סלבריטאים שדומים להם, או לפחות ככה הם חושבים. שנה שעברה היה זה בנימין נתניהו שהחליף את תמונת הפרופיל שלו לשל מריאנו אידלמן שמחכה אותו בארץ נהדרת. שאגב, זה לא הקטע של המשחק, הוא כנראה לא הבין את זה. בכלל לא הקטע. אבל ירון, ניחא נתניהו פחות מעורב, אבל שלי יחימוביץ' שיותר מעורבת גם לא כל כך הבינה את רעיון המשחק. היא החליפה את תמונת הפרופיל שלה לתמונה עם טלטלים. מה היה לה לומר על כך? הנה. אני מחליפה את תמונת הפרופיל שלי בשבוע כפילים כבר השנה השלישית. השנה שמתי את עצמי בטלטלים פשוט כדי נראית שם נורא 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 מגוחכת. אז חשבתי שזה יכול להיות טאץ' נחמד. ובאופן כללי אני מאוד מחבבת את השבוע הזה ועוקבת אחרי מי אנשים חושבים ש... מזכיר אותם. לצערי, עוד יומיים, נצטרך להוריד את התמונה, ואני צריך לחשוב על רעיון לשנה הבאה. אוקיי. ולמרות הטלטלים המרשימים, השר ליברמן מצליח להפיל על יחימוביץ'. הוא החליף את תמונת הפרופיל שלו בתמונה של צ'אק נוריס, הכוכב, ההוליוודי, אומן הלחימה. לדעתי הוא לא כל כך דומה לו. מה אתה חושב, ירון? שממש לא, אבל אוקיי. וממטה של ליברמן נמסר כי ליברמן מעצמו חושב שקיים דמיון בחזות וגם בצד הלוחמני, אבל... כן, אז שובר ימינה, כבר אמרנו לי, נראה לי שזה משתקף גם כאן. לי ישי, תודה רבה לך. תודה, ירון.